אני רוצה לתת לכם עכשיו רעיון למאפה מלוח ואישי שמתאים להגשה בסוכה, כיוון שהוא מאוד נוח לאכול, גם בידיים וגם בכלל, והוא מתאים לכל המשפחה. אנחנו נכין מאפה פיצה אישיים. הבצק שלהם מזכיר פוקאצ'ה, מעט אוורירי, אבל הכנסנו לו ארומה של שמן אבוקדו. בואו נראה. קערת ערבוב, הפעם ללא מיקסר, אליה אני מכניס קילוגרם אחד של קמח לחם. אני מוסיף את המים. 600 מיליליטר, ובשלב ראשון, עם הידיים, דואג לאחד בין המים לקמח. כל הזמן אני לוקח מלמטה, מתחתית הקערה, ומרים למעלה, ומעט לוחץ. אחרי שהבצק שלי למעשה יחיד, אני מוסיף מעט קמח. אני לוקח מגבת מטבח ומכסה את הבצק ומשאיר לחצי שעה. לאחר חצי שעה אני מסיר את המגבת, וכפי שאתם רואים, הבצק לא תפח, לא נסע גדול יותר, אין בו שמרים, יש בו רק קמח ומים. פשוט קל לקמח לספוג יותר את המים, וכך אני אקבל בסוף בצק עם הרבה יותר מים, שבסופו של דבר יהיה לי נוח מאוד לעבודה. אני מוסיף את השמרים, מפורר אותם, ומוסיף אותם לבצק, וממשיך את פעולת הלישה. לאחר שהשמרים נכנסו לבצק, אני מוסיף כרבע כוס שמן אבוקדו, הוא מתאים לכל סוגי הבישול, לאפייה, כמובן, רק עם הבריאות של האבוקדו. אין כמו ללוש בצק, במיוחד בצק שמרים, כיף. כמעט סיימתי ללוש, מה שנותר לי זה המלח, נותן לנו כמובן הפרדה בין הטעמים שיש לנו בתוך הבצק, נותן לנו כמובן פיגמנטציה במערך האפייה, ואני מוסיף כפית אחת של מלח. יעשה לנו גם את הבצק פחות דביק, ולא יחמם לנו את הבצק, אם היינו שמים את המלח בהתחלה, גם היה פוגע לנו בשמרים. כעת שהבצק שלנו ממש לקראת סיום לישה, שימו לב, הבצק חלק, אחיד, מעט קמח. אני מניח אותו במרכז, ושוב קמח. ומגבת מטבח. הבצק ינוח כשעה. ומיד לאחר מכן נתחיל ליצור את הפיצות האישיות שלנו. לאחר שעה, בצק שלנו תפח. אפשר לראות כבר שיש לו כמובן בועות. מאוד מאוד נוח לעבודה כעת. ואני רוצה להזכיר לכם שאת המתכון הזה, המתכונים נוספים, תוכלו למצוא באתר שלנו. ואם גם לכם יש מתכון מנצח, שלחו אותו אלינו ואולי תוכלו לזכות בפרס. מתנת, הכלים האלו כל כך יפים שלא תאמינו שהם חד פעמיים. סאנו סושי, כלים חד פעמיים איכותיים. את כל הבצק אני מניח על גבי משטח עבודה, עזרת מרית, אני מתחיל לחלק בשלב ראשון לחצי. שימו לב, הבצק שלנו מאוד מאוד אוורירי, אפשר לראות כמובן כאן גם את בועות האוויר שלו, וכל חצי אני מחלק לחמישה, שישה. כל אחד מן החלקים מגלגל לכדור. אם אתם רוצים לעשות מאפי פיצה קטנים יותר, תחלקו את הבצק שלכם לחלקים רבים יותר, וככה יהיו יותר קטנים. כפי שאתם רואים כעת, אני מגלגל אחד יותר קטן, וגם הוא בסופו של דבר יהיה מאפי נהדר.
כל המאפים הללו יהיו בסופו של דבר בגודל של פיטה, סטנדרטית, רגילה, רק כמובן אנחנו נשדרג את המראה שלה, היא תהפך לנו לפיצה אישית. כעת, אחרי שכל הכדורים שלי מוכנים, כדי שיהיה לי נוח יותר לעבוד עם אמא בציקים ולפרוס אותם כל אחד לגודל של המעשה כמו פיטה סטנדרטית ביתית, אני ממליץ בשלב הזה להמתין עוד 10 דקות, רבע שעה. פשוט גם בשלב הזה אני מעט מכסה, רק כדי שיהיה לי נוח יותר לעבודה, הם קצת יתפחו ב-10 דקות, רבע שעה אלו, וכך יהיה לי נוח לעשות מכל אחד מהכדורים מעין פיצה אישית ויפה. לאחר 10 דקות, רבע שעה, הפעם אפשר לראות שכל המאפים שלנו, כל הכדורים שלנו, מוכנים לעבודה. ומתחילים. בשלב ראשון, מעט קמח, ופוחסים את הקטן, גם אנחנו עושים. כל המאפים הללו מיד מוכנים. אני משתמש בגבינה צפתית, 5%. משתמש כמובן בסכין טיטניום שלא מחלידה לעולם. וחותך קוביות. תראו כמה קל. אפשר קוביות יותר קטנות. כל הקוביות אני מכניס פנימה לקרע. אותו דבר. אותו דבר אני עושה גם עם זיתים. אני בחרתי זיתי קלמטה, איכותיים, שחורים וטעימים. אתם יכולים גם להשתמש בזיתים ירוקים. אותו דבר לגבי הגבינה, אם יש לכם גבינה אחרת שמתאימה, כמו פטה, בולגרית וכו'. אותו דבר, קוביות קטנות. ונוח לשימוש. יד לאחר מכן, אני מעלה אחד-אחד מן הבצקים, מעט פוחס אותם עם האצבעות, לוקח הפעם שמן אבוקדו, מעט. אני אוהב את הטעם שלו, משלב למעלה מעט גבינה צפתית, אפשר גם קוביות יותר קטנות, וזיתים. אני אוהב את הטימין, ואת הטימין הטרי אני מוריד ישר למאפה. אותו דבר אני אראה אופציה נוספת. שוב, מעט שמן אבוקדו. ממרח של עגבניות מיובשות. מאוד ארומטי, מאוד טעים, משתלב נהדר גם עם הגבינות. מפזר מעט גבינות למעלה, קצת זיתים. והפעם מעט סומק. נותן חמיצות נהדרת. ואצלנו בבית היה מאוד מאוד נפוץ. תבנית אפייה, נייר, וכל אחד מן המאפים אני מניח ישירות על גבי התבנית, המרופדת, ככה גם קל לי להוציא את המאפים בגמר האפייה, הם לא ידפקו. שימו לב, זה כבר תפח. מבחינתי הולך מיד לאפייה, 220 מעלות, חום יחסית גבוה, אפייה של 10 דקות, עד השכמה קלה.
המאפים שלנו מוכנים, מאפי הפיצות האישיים שלנו. הפעם אפשר לראות גם את הגבינה הצפתית, גם את הזיתים, מעט מן התימין. למרות שזה חם חם, אנחנו נפרוס. כדי. לראות את הבצק, כמה הוא עברירי ורך. למעלה כמובן קליפה יחסית קריספית. ועם הריח הנפלא של הפיצות האלה, תהיו בטוחים שיהיו לכם הרבה אושפיזין בסוכה. בתיאבון.